זו אחת המכוניות המעניינות ביותר שכבר הגיעה לישראל, אבל עדיין אי אפשר למצוא אותה באולמות התצוגה, ולכן קפצנו לכאן, לקופנהגן שבדנמרק, כדי לפגוש את הטויוטה ביונד זירו X4, BZ-X4, ואלה תמונות ראשונות של המכונית שניסע בה כשעה או שעתיים במהלך היום. נכיר אותה, נתוודע אליה, נלמד מקרוב מה היא מציעה. ועם זה, טויוטה פותחים את העולם החשמלי שלהם. שאלה אם המכונית פתוחה, כן. אז הנה אפשר גם לתת את הצצה הראשונית פנימה ולהתרשם מהמכונית. מסך מולטימדיה ענקי, לוח שעונים קטן יותר, כמקובל במכוניות חשמליות. מאוד שיקי, מושבי אור, בוחר מצבי נסיעה, כאשר זאת גם עם ההנאה הכפולה. בקיצור, מחכה לנו יום מאוד מאוד מעניין.